אני רן. ואני יונתן. אנחנו היינו חברים בקבוצת שמע בקן מצפה רמון, היום אנחנו בגרעין דולפין. אור קשקש, בת 19 וחצי, חברה בקן מצפה רמון מכיתה ה' עד היציאה לחוות הכשרה, שזה בעצם סוף י"ב. אהלן, קוראים לי דניאל, מצפאי במקור, הייתי בקן בי"א י"ב, הדרכתי בשנים האלו. היי, אני ניצן, בת 18, מקבוצת הפנתרים, בקן מצפה רמון. זיכרון משמעותי שיש לי מהקן זה הפורימון, שהייתי בכיתה י"א, שהדרכתי ח' את קבוצת זאב נחמה, ועשינו פורימון משוגע ביחד ועבדנו קשה, זה היה ממש כיף ומגבש ומענה בתור מדריך לעשות את זה ובתור חבר בוגרת. זיכרון משמעותי מהקן זה היום שבו קבענו את השם לקבוצה שהדרכתי אותה, קבוצת מולקולה, בנינו את הקלון, חשבנו כל הדברים, ובאמת החניכים היו ממש ברעל. זה שבסוף כיתה י"א יצאתי ממחנה הפעלה עם חניכים שלי קבוצת ספרטה, עם ולדיק, והיה ממש כיף ומגבש ומאוד מאוד חווייתי. קודם כל הייתי חברה בקבוצת בלופר, וכשהייתי בכיתה י' הדרכתי קבוצה בכיתה ד' שקראו להם קבוצת שפם. זה היה ממש משמעותי בשבילי, כי לראשונה בחיים שלי היה לי אכפת ממישהו שהוא לא אני. זיכרון משמעותי שלי מהקן זה דווקא זיכרון מעכשיו. לפני שבועיים הייתי עם הגרעין שלי בסמינר בקן, ועשיתי שם סיור בקן, ופשוט ראיתי את כל המסורות שאני זוכר שכשהייתי בי"א וי"ב אז זה רק היה ההתחלה שלהם, והם פשוט צמחו וזה נהיה דברים מטורפים, ופשוט כל הקן פשוט צומח ומדהים וריגשתי בטירוף. הקן היה ועודנו דבר מאוד מאוד מיוחד במצפה רמון, לא היה דבר כזה אף פעם. זה מקום שאפשר לנו לחלום, להיות מי שאנחנו רוצים, לצאת מהקופסה, לשבור מוסכמות. בית למלא ילדים, ולי היה בית גם שנתיים ולהתגעגע אליו ממש. אני חושבת שהקן בשביל מצפה רמון הוא בעיקר מקום ללמוד הרבה דברים על עצמך ועל השונה ועל המצב בארץ ועל כל מיני דברים שבחיים לא דיברתי עליהם לפני שהייתי בנוער העובד. הקן עבור מצפה הוא גוף מאחד, לדעתי הוא באמת מפגיש גם בין ילדים קטנים, בין המשפחות של כולם, בין כל מיני גופים שונים באוכלוסייה של מצפה, כי מאוד מגוונת. וגם פשוט היה שם ממש כיף, נראה לי הכי כיף שהיה לי בחיים. אני מאחלת לקן מצפה רמון שלא יפסיקו לחלום ושבאמת ימשיכו לעשות את הדבר הכי טוב בעולם, שזה לחבר בין אנשים שונים ולגבש את מצפה. אני מאחל לקן, קודם כל שיהיה בית לחניכים, שיהיה מקום שאתה מסיים בית ספר מובן מאליו שאתה מגיע אליו, כי כיף פה, יש בו אנשים טובים, מדריכים טובים, כי המדריכים הם כמו ההורים שלך, הם יודעים עליך הכל, עוזרים לך במה שצריך. כיף, הנאות, חוויות, זיכרונות, כמה שיותר, וזהו, שיהיה בהצלחה. ואני מאחלת לקן מצפה רמון עוד שנים ארוכות של עשייה, של הגשמה, של למידה. לכבוד העשור אני מאחל לקן שרק ימשיך ויגדל ויהיה טוב כמו שהוא, ויהיה קן דגל לכל הקנים בארץ כמו שהוא עכשיו, כי לא משנה מאיפה אני מגיע, עדיין כשאני פוגש חברים מהתנועה, תמיד שמעים שאני מצפה רמון, הם כולם כאילו וואו זה קן מטורף, הלוואי עליי להיות שם, זה חוויה מטורפת. ומזל טוב, כאילו 10 שנים זה מזל טוב, תהנו. אוהבים מרחוק קבוצת הפנתרים, הלאה כמצפה!